שוב שלום, בוקר טוב לכם, העיניים עוקבות אחרי מה שקורה באיראן, שם עושה רושם שהרחובות ממשיכים לצוס, אתמול דווח על 10 הרוגים, אנחנו עם פרשננו לענייני ערבים, עודד גרנות, גם דוקטור תמר אילם גינדין, מומחית לחברה האיראנית. שלום, בוקר טוב. תמונת מצב כרגע, זה מתגבר? קודם כל פתחת נכון, יש עליית מדרגה. משני הצדדים, קודם כל יש יותר הפגנות בהרבה יותר מקומות ויש התנהגות, הייתי אומר, אפילו יותר אלימה מצד מפגינים, שריפת מכוניות, יש דיווחים על שריפת תחנות משטרה. אנחנו רואים היקף בכיף הפעילות הזו של המפגינים. מנגד, יד קשה יותר של המשטר. התוצאה של שני הצדדים הללו, מדובר כרגע על קרוב ל-20 הרוגים, ויכול להיות שמספרים לא בידינו. זאת אומרת שהופעלה אש חיה, נורתה אש חיה במקרה הזה. ונקודה שנייה שאמרנו אותה בתחילת הדיווחים על המהומות, הבסיג', המיליציה האזרחית, על הנייר 1,000,000 איש, בפועל 100,000, הורדה לרחובות. המשמעות היא אנשים שהולכים עם מעילים באזרחית, עם סכינים, שלשלאות, אגרופנים, עוברים בין המפגינים וגורמים לפצועים והרוגים. אבל אם אתם יכולים לומר בבוקר הזה שיש כאן באמת משהו אמיתי, גדול, נרחב, מבעבע מלמטה שעוד רגע יתפרץ, או שזה wishful thinking שלנו, אולי כישראלים, ובכלל של המערב? כל מה שאמרת נכון, אני לא יודעת אם זה יבשיל למהפכה או יגווה כמו הניסיונות הקודמים. זה שהזעם אמיתי, זה כבר הרבה שנים, וזה לא משתנה. הדבר, מה שהשתנה עכשיו זה שהם באמת יצאו לרחובות, כי מאז 2009 הם פוחדים. בהפגנות ב-2011 היו יותר אנשי ביטחון ברחוב מאשר מפגינים. זה ההבדל. ההבדל הגדול השנה בין ההפגנות האלה להפגנות הקודמות זה באמת הפריסה שלהם. יש מעט מפגינים יחסית, הם לא ממלאים את הרחובות מאופק עד אופק. יש מקום באמצע הרחוב להבעיר אש כמו שאנחנו רואים עכשיו, אבל זה בכל מקום. אני ראיתי קריאות להפגנות. נקודות, נכון, נקודות החולשה אבל הן עדיין קיימות. אתה לא רואה אף מנהיג איראני מהרפורמיסטים שמתייצב לצד המפגינים. הפחד קיים. כמו ב-2009, קרובי, רפנצ'ני, חתמי. נכון, מחסום הפחד, מחסום הפחד של המשכילים, של המובילים, לא נשבר עדיין. ואפשר להוביל מהפכה בלי דמות? תראה, יש, אין לי ספק שיש יד מכוונת. אתה לא יכול לבצע, להוציא אנשים לרחובות בכל כך הרבה מקומות בלי יד מכוונת. אבל היד המכוונת היא לא מספיקה, היא לא מובילה. אתה לא רואה מישהו שיוצא לעניין. ואתה רואה את זה בשיח של הגולים האיראנים, שהוא מרתק בעיניי. יש כאלו שמדברים, אומרים, ישראל, הם עצרו את האינטרנט, הם עצרו כאן, בואו תעלו לוויין, תאפשרו להם לדבר. אבל יש גם חוסר הערכה למעורבות של טראמפ, שאומנם בניגוד לאובמה, הוא מצייץ בעד המפגינים, אומרים, אנחנו מוותרים על זה. לטראמפ יש אפס אמינות באיראן. אותו דבר גם התבטאויות בישראל. אף אחד לא אומר, הם כותבים את זה, לא היה צריך את ההתבטאות הזו של נתניה. זה שראש הממשלה פונה אל העם. כן, יש לי חברים שניסו לארגן הפגנה, אמרו, בואו נראה להם שהעם הישראלי תומך בהם. אמרתי, זה הדבר האחרון שהם צריכים, זה ישחק לידי ההנהגה. עכשיו, בפעם הקודמת, ב-2009, ההפגנות היו על בחרנו מישהו אחד לרשות, לנשיאות הרפובליקה האסלאמית, קיבלנו מישהו אחר. וההנהגה של המהפכה אז, של ניסיון המהפכה, היה באמת מתוך המתונים בשלטון. הפעם האנשים האלה לא רלוונטיים, חוץ מזה שרפסנג'ני מת, הם לא רלוונטיים כי הם מפגינים צועקים, שמרנים, מתונים, אתם אותו דבר, אנחנו לא רוצים אף אחד מכם. כן, אבל הסיסמאות הן הפעם הרבה יותר בוטות מ-2009. החלפת המשטר, זה לא היה ב-2009, החלפת המשטר. עשינו מהפכה, איזו טעות עשינו. שלט באספהאן, חמינאי, הפכת לאלוהים. אנחנו הפכנו לקבצנים. אמירה די ברורה, להחליף את המשטר. כן, אבל אז זו הייתה תנועה רפורמיסטית. זאת אומרת, היה לזה כתובת, היה לזה דגל, היה לזה צבע למהפכה. נכון, היום, מי זה אנשים? זה לא תנועה רפורמיסטית. אני אגיד לך מי האנשים, וזה מאוד מעניין. כל המפגינים, אתה יודע, 99% ממה שאנשים מצליחים לעלות, הם צעירים בגיל ה-25. דור המהפכה, אלה שעזרו ב-79-40 שנה, הם תומכים במהפכה, כי יש להם את אותם טובות הנאה. צעירים מתחת ל-25, שמחציתם, כמעט מחצית מתושבי איראן, מ-80 מיליון, הם מתחת לגיל 40, אלה המובטלים. יש 40% אבטלה בקרב הצעירים, והם רוצים את השינוי. בשיח החברתי יוצא גם, כמו שאומרים, הם לא מתפעלים מהמעורבות של טראמפ, איפה אירופה? איפה אירופה הצבועה? אתה חוזר את הקריאה,
פן מוגריני, איפה מוגריני, למה היא לא אומרת מילה? הצביעות האירופית של זכויות אדם, מישהו שם כותב, אגב, ישראל כל פעם עולה בשיח הזה, מוגריני, את עוד עסוקה בהכרה בירושלים? זה מה שמעסיק אותה עכשיו? יש פה דברים יותר חשובים לטפל בהם. אני רוצה דווקא לציין שהפעם ההפגנות הראשונות שהיו, הפגנות נמשכות כבר כמה חודשים, בימים האחרונים הם באמת התעצמו והתחזקו ומקבלות יותר כיסוי תקשורתי, אבל זה כבר כמה חודשים, וההפגנות הראשונות היו דווקא של פנסיונרים שפתאום גנבו להם את קרנות הפנסיה, כלומר השחיתות בצמרת שהם מוכרים נגדה, וזה שאנשים חסכו כל החיים ונשארו בלי פנסיה. והתמונות הן בודדות, יש תמונות, אבל אנחנו עדיין לא יודעים לומר האם זה באמת רצון להחליף את השלטון, להחליף את זה, או שאנחנו מדברים כאן כמו שאתה אמרת, אתמול מחאת הכותל. הסיסמאות אומרות אי שוה איראן בלגעת באיראן, מלך איראן חזור לאיראן. מה אין חלום כעדים שאשתבע כעדים? עשינו מהפכה, איזו טעות עשינו. וואו, איזה פרסית, חבל על הזמן. רוצה עוד, בטח. אסלאם רע פלא כעדן, מאדון רע זלה כעדן. הם הפכו את האסלאם למדרגות לעלות בהם, ואת האנשים הפכו למרמס. זה ברור שההפגנות הן נגד המשטר, נגד חמיני. קרן האור, הייתי אומר, של העולם המערבי, גם של ישראל בעניין הזה. מבחינה זו נתניהו צדק בעניין. הדור הצעיר באיראן, זה שיוצא עכשיו לרחובות, לא רוצה את התרבות, לא רוצה את משטר האסלאם, לא רוצה את האייתולות, לא רוצה את הלבוש האסלאמי, רוצה מערב, רוצה מקדונלד, רוצה המבורגרים, רוצה תרבות מערבית. רוצה חופש ביטוי. רוצה חופש ביטוי. אוקיי, אז בוא נדבר רגע על הממשל, שעד עכשיו לא ממש עושה רושם שנכנס לעובי הקורה. שמענו אפילו את הדברים שאמר רוחני, ידענו כבר להתמודד בעבר עם תקריות כאלו, ידענו להתמודד בקלות אפילו עם תקריות כאלו. הם לא מתרגשים מזה, אולי אנחנו יותר מתרגשים ממה שהם. הם די מתרגשים, אם אתה רואה אתמול באופן די מפתיע התבטאות של ג'זאירי, של דובר צבא איראן, שהוא החלק הפחות חשוב, כי משמרות המהפכה שעמדו בכוננות, אומר אנחנו לא ניתן למפגינים לעשות את מה שטראמפ רוצה. זה סוג של והורדת הבסיג' המיליציה האזרחית לרחוב מראה שהמשטר, תראה, המשטר לא יודע איך לטפל בעניין הזה, הוא חושש שמרחץ דמים עלול להגביר את זה, כי ראינו את הטלטלה הערבית מה שהביא. מצד שני הוא מבין שהעניינים יוצאים משליטה, ולכן אתה רואה יותר ויותר כוח. אתה לא יכול להגיד לאן זה מוביל, אבל כמו שאמרנו, לאיראנים יש ניסיון בדיכוי הפגנות. הם יודעים איך לעשות את זה, והם יודעים איך לעשות את זה טוב. סימן העזרה לחמנאי זה הפעם יש רצון להחליף את המשטר, זה ימשיך ללוות, גם אם זה לא יצליח הפעם, זה יצליח בפעם הבאה. אני בקשר עם איראנים מכל מיני סוגים, אז יש באמת את אלה שמתרגשים, בחול כולם מתרגשים, אומרים זהו, אנחנו מחליפים את המשטר, רזה פעלבי מקים ממשלה אלטרנטיבית בוושינגטון, חמנאי ברח מאיראן, אני שומעת המון שמועות כאלה. אבל אני מדברת גם עם אנשים שהם יותר מבוגרים, הם היו ברחוב ב-2009, עכשיו כבר לא, אבל ביקשתי ממישהי שלא השתתפה בהפגנות. הם לא כאלה אופטימיים. כן. לא כאלה אופטימיים. לא, אומרים לי, צילמתי את ההפגנה, זה בצד השני של הרחוב, לא חסמו כבישים. כן. עצם זה שיש מקום להבעיר אש באמצע הכביש, אומר שהם לא ממלאים את הרחוב. אבל יש שינוי, יש שינוי בעולם האסלאם. הסעודים הקיצוניים הם פתאום המתונים, משדרים מתינות, ליברליזציה. הטלטלה הזו עשתה משהו, וזה הגיע לאיראן. אוקיי. וגם מאשימים, הם לא רק מאשימים את ישראל ואת ארצות הברית, אנחנו רואים רק את עצמנו. רוב האשמות שאני ראיתי, אני חברה גם בערוצי טלגרם של תומכי משטר, מאשימים את סעודיה המון. שסעודיה צריך להאשים מישהו, וכשאי אפשר להאשים, כשהמחאה היא אותנטית, אז מאשימים את סעודיה, את ישראל ואת ארצות הברית. הערכה שלכם לאן זה הולך? איפה נהיה נגיד שבוע מהיום? אני מסרבת להתנבא, כי אנחנו התבדנו כל כך הרבה פעמים מאז 2011, וגם ב-1979, מי ידע שתהיה מהפכה? אז נכון שהערכה שלי שזה יגבע כמו המהפכות הקודמות, כמו ניסיונות ההפיכה הקודמים, אני מאוד מאוד מקווה להתבדות. אגב, במאמר מוסגר, אף גוף מודיעיני, אף מדינה לא חשבה שזה יתחיל בכלל הדבר הזה. כולל האיראנים עצמם. כן, הפתעה מוחלטת למשטר היציאה הזה לחובות. ולכן יש תיאוריה ברחוב שאומרת שזה המשטר התחיל את ההפגנות, כי ההפגנות הראשונות במשהד אמרו מוות לרוהני. אבל זה מהר מאוד נעלם העניין, ועכשיו מוות לחמנאי. זה הפך מסוריאנה להקון בג'יבמאון נגוקון, תעזבו את סוריה, תסתכלו בכיס שלנו, למוות לחמנאי, וזה כבר יצא מכלל שליטה. אבל התיאוריה ברחוב היא שהמשטר התחיל את זה. טוב, נמשיך ונעקוב. תודה רבה לשניכם. תודה. המאבק סביב חוק המרכולים והקיזוזים.